מתי אתה לומד שאנשום היורד על מרטב של בירי נפש הבאמי? בכל המצווה שעושים, מהקום עם נפש הבאמי. זה סוג בירור, זה גם כן בירור, אבל יש בזה דרגות, מה זה נקרא בירור? אדם, כל המצווה שמקיים עם גשמי, זה בירי נויגה, כן? אדם אוכל ושוטה לשם שמיים, אפשר לך לשם שמיים, גם אם לא יהיה היום צד נפש הבאמי, צד נפש הכיס, זה גם כן סוג בירור, יש בירור. והמצווה שעושים עם הגוף הגשמי, מלובש, בתויכוי, הנפש הפעמי, זה גם כאן בירו, יש בירו, כל פרי מיצה זה בירו נפש הפעמי. אז מה החסידות תובע? שתעשי ביר יסודי. ביר יסודי, שלא רק במעשה, רק גם במחשוב וגם בדיבור, וגם בשכל וגם ברגש. לחדור לנפש הפעמי שהוא יהיה זה שעושה. יש בספרים, לא מועסי במיצה פוטר מן המצווה. איזה מיצה פוטר מן המצווה, ככה לא, לא אמר. כי אם אדם הוא עושה מיצה, תראו איך להגיד שם, כל הנמר חייב עם שתום גידים, הוא לא מסוגל לעשות עוד משהו. הוא עכשיו פה, כל כולו, יכול לעשות עוד משהו. אז יפול אותה. אז אם אדם לא שקוע, אני יכול לעשות שתי דברים יחד גם כאן, אבל שלוש דברים, פרטת דברים. אבל אתה שקוע כל כולו פה, אז אתה פה, לאו. וחייב בהם, שלכניס כל החייב במצווה. עכשיו אתה מקיים מצווה, אתה פה.